הדס טל, אני בת 18 מעמק ישראל, ובשביל השמיני אני הולכת לסרב להתגייס לצה"ל, והסיבה העיקרית שלי היא ההתנגדות לכיבוש. מבחינתי גיוס הוא לא תרומה לחברה. בעצם זה שאני מסרבת, אני תורמת לחברה, ואני מעלה פה שיח מאוד מאוד חשוב. אני לא מחפשת להתאים את עצמי למערכת, בגלל שאני לא מאמינה במערכת בצורה הכי בסיסית שיש. המטרה שלי היא להתנגד לכיבוש, המטרה שלי היא ליצור שיח סביב הכיבוש, שמשך כבר 50 שנה, ולכן למצוא את הדרך איכשהו להתאים את עצמי לצבא, הוא לא הדרך לעשות את זה. בכיתה י"א עשיתי עבודת מיני בגרות בנושא השפעת המיליטריזם על החברה הישראלית. התחלתי להתעניין בנושאים פוליטיים, בנושאים אידיאולוגיים, פציפיזם, כיבוש, שמאל. המסקנה הייתה שהצבא משפיע לרעה על החברה בישראל בהרבה מאוד דרכים, אבל הדרכים האלה לא נשמעות, זה לא בתודעה שלנו, וזה חשוב שזה כן יהיה בתודעה שלנו. אני חושבת כשאנחנו חיים במערכת קפיטליסטית שבה ההון קובע את סדרי העדיפויות, לא יכול להיות מצב שבו יש צבא שבעצם פועל לטובת העם. אף עם ואף בן אדם בודד ולא קבוצה לא מרוויחה מזה שיש אלימות. ברגע שסדרי העדיפויות יעמידו קודם כל את טובת האזרחים והתושבים, לא יהיה צורך באלימות. היה לי תהליך מאוד ארוך של איך אני הולכת לא להתגייס, ובסופו של דבר הגעתי לאיזושהי נקודה לפני כמה חודשים, שאמרתי, אוקיי, אני קרובה לזה, אני צריכה להחליט, ואם אני כבר הולכת לא להתגייס, אז אני הולכת עם זה עד הסוף, ואני הולכת על ההשפעה הכי גדולה שאני יכולה להשיג. יש לי אחות תאומה, היא בחרה להתגייס, ואנחנו שתינו, גם אם אנחנו לא מסכימות אחת עם השנייה, אנחנו מאוד תומכות זו בזו, וגם כל אחת בחרה את הבחירה שלה מתוך רצון לעשות טוב, אז ככה שאנחנו לחלוטין תומכות. ההורים שלי מההתחלה תמכו בי ובבחירה שלי. בהתחלה היו להם יותר חששות מזה שאני הולכת לתקשורת ואני מדברת על זה בפומבי, ואני לא ככה הולכת בסתר להוציא פטור. אבל עם הזמן, ברגע שזה נהיה אמיתי, אז הם נהיו לגמרי בתוך זה, ועכשיו הם לגמרי חלק מהמאבק. בסביבה הקרובה שלי דווקא יותר מהשתלחויות או ביקורת תוקפנית, אני נתקלת בהרבה מאוד סקרנות. אנשים מאוד סקרנים, אנשים רוצים לדעת, וזה אפילו גרם לי עוד יותר להאמין בכוח של הסירוב שלי, של להביא את המידע הזה לאנשים. שזה לא סרבנים אנונימיים ברשת שאף אחד לא מכיר, זה השכנה שלהם, זה המכרה שלהם, זה הידידה שלהם, זה החברת כיתה שלהם לתיכון. המטרה שלי היא שסרבנות לא תהיה פריבילגיה. אני חושבת שסרבנות צריכה להיות משהו שזמין והוא מתאפשר להרבה מאוד אנשים. אני חושבת שזה שיש לי את הפריבילגיה אומר שאסור לי לסרב, כי זה מאוד חשוב שאם כבר יש לי את הפריבילגיה, אז שאני אהיה מאלה שמשתמשים בה כראוי. חשוב לי שאנשים בגילי, שכרגע עומדים לקראת גיוס, יחשבו, פשוט יחשבו. יחשבו על גיוס לא כעל דבר מובן מאליו שאסור לערער עליו, אלא יחשבו על מה המשמעות של גיוס, על ההשפעות של זה לטווח הארוך, וינסו לחשוב אולי יש אלטרנטיבה אחרת. זה מאבק ארוך, וזה מאבק חשוב, וזה מאבק שהגיע תורי להיות חלק ממנו. אני מאוד נרגשת, זה מעמד לא פשוט, אבל הוא מאוד מרגש לדעת שיש כל כך הרבה תומכים. כמו שאתם בטח שומעים, הגיעו הרבה היום, ויש מאחוריי המון המון אנשים, וזה מאוד מחזק. זה כבר הפך לשגרה. אחת לכמה שבועות נפגשות סרבניות וסרבני גיוס ומשפחתיהם לתמוך בסרבנית התורנית החדשה. היום זאת הדס טל. הדס מסרבת כי מתנגדת לכיבוש והיא רוצה לעורר סביבו שיח. היא מאמינה שסרבנות היא הדרך שלה להיאבק בכיבוש. אני חושבת שהדרך של הקב"ן, לא רציתי את המצחת חילה, כמובן שיש לי המון כבוד לכל אלה שהולכים בדרך הזאת, כל דרך היא חשובה וטובה. הדרך שאני רציתי היא דרך שבה אני לא בלתי נראית, כרגע אני ממש לא בלתי נראית, ולכן מעכשיו כל דרך להשתחרר היא, אני לוקחת אותה בחשבון. אהבה וגם ביטחון, שאני רואה שאני לא לבד בזה, ובעצם איתי יש עוד אנשים שעושים את זה, זה לא איש אחד וזה קבוצה וזה הולך וגדל.
זוועה, אני מותשת, אני מרגישה שקראו אותה ממני. אני לא ידעתי, לא תיארתי לעצמי שזה יהיה כל כך קשה התהליך הזה, התכוננו לו חודשים, אבל עכשיו זה ממש ממש קשה. ואני כאימא שלה הרגשתי שאני לא יכולה לשמור עליה, פשוט לקחו אותה ממני. זו תחושה ממש מוזרה, ממש של חוסר אונים. הפגנות התמיכה הללו הפכו עם הזמן למעין קבוצת תמיכה של סרבניות וסרבני עבר, הווה ועתיד, כמו גם הוריהן ותומכיהם. התמיכה היא מאוד חשובה. לאדם קשה מאוד להיאבק לבד. שוב, זה לא חשוב אם אתה מסכים עם הדרך, זה לא חשוב אם אתה מסכים עם המעשה. ברגע שאנחנו נאבקים על הזכות של כל אדם לחיות על פי אמונתו, על פי מצפונו, על פי תפיסת עולמו, אז למסרבות יש את החשיבות של התמיכה ההדדית, והבנות המדהימות, תאיר ותמר ותמר ועתליה והדס ונוע, לקבוצת תמיכה. הן רק נותנות לנו את האור לעולם טוב יותר. המון המון אבל תמיכה, המון. אנחנו מקבלים גם מחברים, בני משפחה, חברים חדשים גם שהכירה, וחברים מאוד טובים שלה שגם מתגייסים לצבא תומכים בה ומעריצים אותה, שזה בכלל מחזק. תאיר קמינר, עתליה בן אבא, נועה גור שעכשיו יושבת בכלא ומחכה לה, תמר אלון, תמר זאבי, אלה בנות מדהימות שמלוות, וגם ההורים שלהם תומכים בנו ומחזקים אותנו. אבל שוב, אם אנחנו זוכרים כל מיני את המטרה של הדסי, לסיים את הכיבוש הזה כדי שתהיה לנו חברה טובה יותר, הרי זה לא מה שכולם רוצים, לחיות במקום טוב יותר? התחושות מעורבות, הרבה תקווה, הרבה גאווה וגם הרבה קושי, אני כבר מתגעגע אליה. אבל היא תמיד הייתה הדג ששוחה לפי המצפן שלו ולא עם הזרם אחרי כל הדגים. והמצפן שלה הוביל אותה למעשה הזה. ההרפתקה שלה סחפה את כולנו וכולנו עכשיו בתוך ההרפתקה הזאת. ואני חושב שהדס במעשה האמיץ שלה תורמת למדינה הרבה יותר מהרבה אחרים שלא היה להם את האומץ לעשות את זה. מה זה ירוק? לפעמים מקווקו, סוטט על מפות עם קום המדינה, אבל לאט לאט הולך ונעלם מהתודעה הציבורית. קו הירוק? קו ירוק. הפרדה בין הערבים ליהודים. קו הירוק, ארץ ישראל. זה הכל שלנו. גם גבולות, הכל הכל שלנו. הקו הירוק הקודם, מסמן את הגבול הישן מאוד של ישראל, שלא הייתי רוצה לחזור אליו. לא סתם הקו הירוק לא מובן לרוב הציבור בישראל. למעשה, מדובר בגבול של מדינת ישראל לפי הסכמי שביתת הנשק משנת 49. אז מאיפה נובע חוסר הידיעה אודות אותו קו? בראש ובראשונה, חשוב להסתכל על מערכת החינוך הישראלית, אולי המערכת המשמעותית ביותר לעיצוב התודעה הפרטית או הקולקטיבית שלנו. אני מלמד אזרחות, ואני יודע מבדיקה שעשיתי וממחקרים שקראתי, אז המצב לא שונה בספרי היסטוריה ובספרי גיאוגרפיה. אין אזכור לקו הירוק. תלמידים מכיתה י' לא יודעים מה זה הקו הירוק, לא יודעים לעומק מה זה ששת הימים. הלילי פינסון, דוקטור לסוציולוגיה של החינוך, חוקרת כבר שנים את הקשר בין השיח הפוליטי-חברתי לביטוי שלו במערכת החינוך בישראל. אז באמת הבאתי פה כמה דוגמאות, אז אפשר לראות באמת את ההיעלמות של הקו הירוק, אם רוצים, אם מסתכלים למשל על ספרי גיאוגרפיה. אז יש פה שתי דוגמאות, אחת מ-1982, אוקיי? שאנחנו רואים, מופיע יהודה ושומרון, לא כתוב גדה מערבית, כן? אבל הקו הירוק... אבל אני רואה כאן באמת את הקו. הקו הירוק מסורטט, והוא מסורטט, מי שקורא בפות פוליטיות, זה סימון של גבול. נכון. ויש הבחנה. כן, כן. אוקיי? ברורה. מה קורה 2007, אוקיי? פה, קודם כל, ארץ ישראל הגדולה, כולל הגדה וכולל רצועת עזה, הם יחידה אחת. פשוט אין כאן כלום, אין כאן התייחסות. אין כאן... שום דבר. אין כלום, זאת אומרת, יש מפה אחת, יש יחידה אחת, הגבולות של ישראל הם הגבולות של ישראל, כולל הגדה, אין אפילו סימון של הגדה. מה שיש זה מין כתמים כאלה, שאגב לא מוסברים, שהם שטחי A. כשאתה מדבר על הקו הירוק, היה לך תלמידים שידעו מה זה? היו ידעו, אבל זה היוצא מן הכלל שמעיד על הכלל, וזה מהבית. תלמידים שגדלו בבית עם אוריינטציה פוליטית, שלפעמים מימין, לפעמים משמאל, אבל שיש שם, שבבית זה נוכח.
אבל לא, לא תוצר של, תוצר של מערכת החינוך. הנה מפה שהגיעה לידינו. זוהי מפה שחולקה לתלמידי כיתה ב', עליה נדשו לסמן היכן תהילו בחופש. שימו לב לתגובתה של המנהלת על הידוע של הקו הירוק. אני חושב שכל משרד החינוך, כל מפה שתהיה בכל ספר, תופיע ככה. יש תהליך של מחלקת הקו הירוק. והספרים מאוד השתנו. הקו הזה לא מופיע בכל ספר של משרד החינוך, זה נמחק. ככל שאנחנו מעמיקים בנושא, אנחנו מבינים שאין כאן רק ניסיונות טשטוש, אלא פשוט העלמה טוטלית. בספר האזרחות החדש, שבו מלבד כמה מפות בודדות, שהעדכנית מביניהן, היא משנת 49, אין מפות של ישראל של היום. זה ממש מהשנה. זה מפה שהבריטים כבשו את האזור. ופה של ועדת פיל ותוכנית החלוקה יש מפה. והמפה הזאת של קווי שביתת הנשק ב-49. אם אנחנו נלך... נחפש מפה של מדינת ישראל היום, לא נמצא. אין אותם מפות. מעל ל-500 עמודים, אין לי אף מפה. כל העניין הזה שיש איזושהי ישות, מי יושב שם, מי גר שם, מה השאיפות הפוליטיות שלו, הדבר הזה הוא מאוד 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 בשוליים, אם הוא קיים. ובנוכחות של מפה, אם נגיד שמפה היא סוג של עיצוב תודעה, זה לא בנט. קל לזרוק את השמה על בנט, אבל זה דבר שהוא כבר, הדברים האלה הם... קיימים הרבה זמן עם שינויים. אני חייב לתת דוגמה לקו הירוק. יולי תמיר, שהייתה שרת חינוך, היא ניהלה מאבק להחזיר לספרי לימוד את הקו הירוק. ואז טענו נגדה שהיא עושה פוליטיזציה של החינוך. עכשיו, שאין קו ירוק, אז זה לא פוליטיזציה של החינוך? אז כאילו, אם מורה עכשיו... שיש קו ירוק, אז זה פוליטיזציה של החינוך? את מטעני התודעה המשובשת מביאים איתם התלמידים לאוניברסיטה. הנה תוצאות המחקר של פרופסור אפרת בן זאב, שביקשה מסטודנטים לצייר את גבולות מדינת ישראל. מה שעניין אותנו זה איך אנשים תופסים את המרחב שלהם, ואיזה מין מפה יש להם בראש. אספנו 400 מפות כאלה, ועשינו ראיונות שליוו חלק מהמפות, כדי לנסות ולהבין למה אנשים מסרטטים את מה שהם מסרטטים, איך זה שהם יודעים על מקומות מסוימים ולא על אחרים. ביקשנו שיציירו אותו, וביקשנו גם שיציירו ערים שנמצאות בתוך השטחים. 50% מהסטודנטים בכלל לא ציירו אותו, למרות שביקשנו, כי הם פשוט לא היו מסוגלים, וזה גם תסכל אותם שביקשנו, כי מה פתאום מבקשים מהם דבר כזה. וגם זה ביש חלק מהם שהם לא ידעו. איך זה קורה? זה כי בספרים שיצאו בשנים האחרונות כמעט ואין מפות? אז מחקרים הראו שכן היו מפות, אבל גם כשהיו מפות הן היו מבלבלות. כי נגיד, נתנו לך מפה של ישראל, אז נתנו לך 4 מפות. ישראל בתקופת המנדט, ישראל לפני 67, ישראל אחרי 67. ותלמיד לא יודע לפרש את הדברים האלו, לא מבין מה יש עכשיו, הוא מבין שיש איזה מין בלבול לגבי זה. ואני חושבת שזה בכלל קשור לתפיסה בארץ, שלפעמים העבר והעתיד יותר חשוב עם ההווה. יש איזה טשטוש של ההוויה הנוכחית. מה שכן, בישראל של 2017, מורים שמעוניינים להעלות מודעות אצל תלמידיהם, יכול להיות שמסתכנים באובדן משרתם. בחרתי לדבר איתך ולא במייל, מהסיבה הפשוטה שכל מה שאני רוצה להגיד יגרום לך שיגיע לפה מנהל אחר במקומו. לא הייתי רוצה, תודה, שפתאום תרצה פה איזו תלונה, שבית הספר מקדם תכנים שמאלנים קיצוניים, כמו הקו הירוק. אתה מסומן, אני יודע שכהרבה תלמידים אומרים, המורה הזה וזה, אבל זה ברוח יחסית, אני מצליח איכשהו בדרך כלל לעשות את זה ברוח טובה. אולי זה נכון מבחינת המדינה לנסות ולטשטש את הקו הירוק במערכת החינוך הישראלית. הרי מדובר באותה מדינה שמעוניינת לשים את התלמידים שלה על מסלול ישיר לשירות בצבא המוסרי בגלקסיה. איך הם יצליחו לשרת את ארצם אם הם ידעו את גבולותיה של מדינת ישראל? כשיצאתי ממצרים, זחלתי על כחוני, 40 ימים ולילה לא ידעתי מי אני. כשיצאתי ממצרים, לא ידעתי... בשבוע שעבר צוינו 2 למותה של ג'סיקה, אישה בזנות שהתאבדה בבית הבושת בו היא גרה במשך 15 שנים ונוצלה על ידי עשרות צרכני זנות מדי יום. לכבודה של ג'סיקה ו-59 נשים נוספות בזנות שמתו בשנים האחרונות,
נערכה צעידה ועצרת לזיכרון ולמאבק בתופעת הזנות. בזמנו אף אחד לא דיבר על ג'סיקה, כי זו חוצייה שקופה, מודרת, הרבה נהנים ומתפרנסים על הגב של אוכלוסיית הזנות, אבל אף אחד באמת לא נותן מענה למי שרוצה. העצרת הזאת, מעבר להיותה עצרת זיכרון לג'סיקה, זו עצרת שבאה לשים את הנושא הזה על המפה, להפסיק להשתיק אותו, לדבר אותו, לצעוק אותו. לאחרונה עברה הצעת חוק בקריאה טרומית הנקראת חוק המאבק הלאומי בצריכת זנות ומתן סיוע לשורדות זנות. החוק תומן בתוכו מתן סיוע לנשים הנמצאות במעגל הזנות ואת רעיון הפללת הלקוח. זו דרך מאוד חשובה גם למגר את התופעה כמה שאפשר, או לפחות להיאבק למיגור התופעה ולשקם את הנשים בזנות, אבל גם ליצור נורמה חברתית חד משמעית שהיא גם נורמה דתית, שאנחנו לא מחפיצים בכלל בני אדם ונשים בפרט, ואנחנו רואים באנשים במעגל הזנות את העבדים והשפחות המודרניים. גברים שמבצעים את הפשע הזה בעיניי המוסרי, צריך שעות הקלון יהיה עליהם ולא על נשים. ואני מקווה מאוד שההצבעה הזו תכניס אותנו לתוך מהלך שיתבטא בשינוי המדיניות הזאת, שהתבטא בעולם נתון שיעבוד ונתון זנות. בעצרת שהתקיימה בגן מאיר נעמו מספר דוברים ודוברות, בהן טל חמאוי גרנות וניצן כהנה, אשר הקריאו את כל 59 השמות של אנשים במעגל הזנות שנהרגו בשנים האחרונות. א' מ', בת 43 במותה. שנת 2016, ז' י', בת 30 במותה. ס' ב', בת 39 במותה. שין ג', בת 35 במותה. א' א', בת 43 במותה. כשאני עושה את זה, אני מרגישה כמו מאפירה, מזוהמת. שאליה אתם זורקים את הבדלים של הסיגריות שלכם. כי אתם, שנותנים לי על זה כסף, בעצם נותנים לי שקלים מלוכלכים, עודפים שיש לכם בכיסים, ואף אחד איננו חפץ בהם או צריך. אם אני מאפירה, זה אומר שאני שווה יריקה, שאני שקופה, שאני פחות טובה. תגידו תודה שבכלל הסכמתי להכיל אתכם. למרות שרוב הפעמים עשיתם זאת גם שסירבתי, בקול, בשקט, בעיניים כבויות, בזעקה אילמת. אבל היי, מאפרה כלל איננה מדברת, קל וחומר שאיננה צועקת. ואם אני מאפרה, אז אין לי רגשות. לא שרף לי שבתוכי קיביתם את בדלי הבדידות שלכם. לא הושפלתי כשירקתם אליי את היצרים שלכם. פשוט הייתי שם, יותר נכון, הגוף היה. לפעמים עולה בי מחשבה שאני רוצה ללכת לרופא. אבל לא סתם רופא. אני רוצה רופא שירפא אותי מהרחוב, יעני מהמצב הרחובי שבו אני נמצאת, עד שאני קולטת. גם הרופא אוהב להשן. זה בעצם המחסום הזה שאתם רואים כאן, והגדר בעצם עוברת ככה, מכניסה בתוכה את תורנית, שערי תקווה, את אפרים ואלקנה, וגם כנראה את הזונתמה. זה בעצם יצר איזשהו חיץ בין היישוב, בין האנשים שגרים פה בתוך הכפר שלהם, לבין מקורות הפרנסה שלהם, האדמות שלהם. כמו שקרה בעוד מקומות סביב גדר ההפרדה, הוגשו מאז שהיא קמה הרבה מאוד בגצים, בעיקר על רקע של זכויות אדם, ובמקרה הזה ב-2009 באמת התקבל בגץ שהורה להזיז את תוואי הגדר שיכלול יותר מהשטחים החקלאיים. התוואי הזה זה בעצם התוואי החדש, ה-200 מטר, שאנחנו רואים אותו שמגיע עד להתנחלויות. רק בתוך התוואי הזה היו 7,000 עצי זית שנעלמו ונעקרו. אנחנו יכולים לראות כאן ניסיונות שלא הצליחו, כי ככל הנראה לא,
לא השקעו אותם גם. אני יש לי, לסבתא שלי, איפה, בגבעה הזאת, איזה 4.5 דונם. يعني سيخ لجي بقول لك اليوم سيخ لجي انا لو خل لجي كيلو كيلي لو راك الناس كلوين كان بתוך جدرات جام حيوت كل زوزه של הגדר انا لو اتيم יש بخال صرخ لاجيد اتزي אבל هي مخبيله ومشلشت اولاي تنزق السبيبتي لو نلكخو بخلال شيكولين سبيبتيين كنال مي شي ذكر كان مكدم את המזרונות האקולוגיים טובת החיות שיוכלו לעבור וגם כמובן ההשפעה של זה גם על הצמחים הרביעה שלהם במצאות החיות התוואי עבר כאן על מערת נטיפים עתיקה, היום כבר אי אפשר, היא לא קיימת יותר. אפשר לקחת ככה כדוגמות גם את, את המאבק שהיה אולי סביב כביש 6 ומאבקים אחרים סביבתיים שאנשים ככה עמדו על הרגליים האחוריות שלהם בשביל בכל זאת למצוא פתרונות ונמצאו פתרונות שהם דואגים לא רק לאיזושהי פריזמה מאוד מסוימת של, של שיקולים. عدد سكان بروكيل 4500 نسمة تشافين بو بخفار 4000 ايش بروكيل بتعاني من مشكلة المياه المتدفقة من مستوطنة أريل كموت المايم شنو تنت لانو مكروت زي لو مسبكة لأناشيم شجارين بو بو نتنيم 16 لتر لكل فلسطيني أخاد وشام لما تنخل نتنيم 180 بكل شبوع كل بيت مكبل של 1000 لتر של מים וזהו אם יגמור אותו ביום אחד שישה ימים הוא חייב לסבול אני יש לי שני אחים שבחורף הזה נכנס המים לחדרים של השינה והיה 20 סנטים ביוב בתוך הבית אז למה הצינור זה לא פתרון المسافه كلها حتى تطلع من كفر الديك وتحل المشكله جزئيه المايم زي زورم للمايم بادמות ويش شام اي زي معيان كوريم له معيان الفوار شي مشتمشين بو اناشيم بكفر الديك هيا بروجكت شي مع الجرمانيين شي نحن نعسيت الطيور الشفاهي الشفخيم وهيا وسام وتان هيا بلغان بين الرشود وبين الاسرائيليين قدام كل عمر شي زي شتخ سي بو اسرائيليين رصوا شتي لها متا اشلتا على مع شتخ هذا בדיוק, והרשות לא קיבלה את זה, שזה בתוך הכפר, בתוך הכפרים הפלסטינים. אני יודע, ככה אמרו לי ברשות המים בישראל, שהציעו לסלפית להתחבר לצינור של אריאל, ולקחת את הביוב של סלפית, שלא יבוא לפה, no. שיבוא לישראל, לשפדן, no. יחד עם אלקנה ויחד עם אריאל. השאלה שלי, א', מה אתם חושבים על זה? ואם אתם יכולים להגיד משהו שקשור לשיתופי פעולה. איך רוצים שאנחנו נשתתף בביוב ואנחנו לא רוצים את התנחלות? אז קודם כל, אנחנו לא רוצים את התנחלות, ואז לא יהיה ביוב, ואנחנו נטפל בביוב שלנו. As a Palestinian, we haven't any problem regarding to the nature reserve area. This problem started from the beginning of 1987, that when they announced the Wadi as a nature reserve area. And how many farmers have land in Wadi Kana? Let's say it's more than 250 farmers, they own the land here. And now there is a lot of farmers who left the Wadi because a lot of the problems that we says. And 29th of May 2013 says that the olive trees less than 2 years must be uprooting, more than 2 years must be stayed. The protector of nature reserve area and the policemen and the soldiers, they are coming and they start painting the olive trees that may, they must be uprooting. עקרו לי לפני חודש, חודשיים, משהו כזה, זה 100 שתילים של עץ, זית, כמעט ונתן פרי, אחרי 6 שנים, 7 שנים כמעט, ששתלתי. ולפני כן היו מתנחלים שהיו מחבלים לי במערכת השקיה, במשיבות של המים, ואחרי זה התחילו המנהל להגביל אותנו בתנועה, בעיבוד של האדמה. וזה אנחנו חיים בקושי פה. There are many environmental activists that will say that an environmental reserve, a nature reserve, is an area that people are not allowed to live in.
okay? Okay. And you say something else. We are, as a Palestinian, we are protecting the nature reserve area before the Israelis' time, and now we still protect it, but they didn't. They are cutting the wild trees and building stones and building their concrete houses. من بعد ما أعلنوها محمية طبيعية صار فيها 11 مستوطنة. عمانوئيل, نوف كان, نبي مناحم, كرني شمرون بكت موجودة, معالي شمرون, جنات شمرون, المتان, نوفيم, ياكير, عبات يائير. هذول كلهم بعد ما أعلنوها محمية طبيعية. It's forbidden for us in the private lands between the nature reserve area to plant trees and to plant vegetables. It's forbidden for us, but for them it's okay to change what they want. Actually, there is one law for the Israelis and another law for the Palestinians. Even though that Yakir houses is in the natural reserve area and other buildings here. תודה רבה שבאתם והגעתם ואנחנו מרגישים ש... יש באמת אנשים שמביאים סולידריות, משהו כזה. משהו כזה.